בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים לסיפור 555. כאן דרור עבדי, הפעם מהצד השני, בתור המראיין, ואיתנו יצא חבר יקר, איש עשייה מאוד מרשים ומעורר השראה, שאני שמח שיש לי את ההזדמנות הזו לשוחח איתו, אריאל שוורץ, אהלן, ואנחנו, בוקר טוב. בוקר טוב אריאל, אנחנו ננסה בשיחה הזאת לשמוע על הפעילות הענפה של אריאל, ולרדת גם קצת לעומקם של דברים, גם בהקשר של הפעלת מתנדבים. אז אריאל, אנחנו ישר בפורמט הקצבי הזה, רצים לעניין מאוד אקטואלי, לצערנו עדיין רלוונטי, הסיפור של המפונים במלונות בכלל בארץ, וספציפית בירושלים, שם אתה עובד, ונשמח לשמוע תיאור קצר של התפקיד שלך שם, וכמה נקודות משמעותיות מהתקופה האחרונה שלך שם במלונות. אז מעולה, אז אני באמת אציג את עצמי. אז אני אריאל, אני ירושלמי, אני עורך דין ואני עובד סוציאלי קהילתי. זה גם מה שאני עושה היום. באמת בתחילת המלחמה הייתי כמה חודשים בצפון, ובתור מילואימניק, וכשהשתחררתי אז כבר בערך חצי שנה שאני עושה עבודה סוציאלית קהילתית במלונות. כאן בירושלים אני עובד עם קהילות של שדרות, שלומי, קריית שמונה, גם מהדרום גם מהצפון. ובעצם הרעיון הזה שהעבודה הזאת של עבודה סוציאלית קהילתית היא לא תמיד כל כך מוכרת, אבל הרעיון שלה זה בעצם גם לפתח מנהיגות, גם לעשות תהליכים של בינוי קהילה, של מעורבות של התושבים. זהו, והפודקאסט הזה, המפגש הזה הוא על התנדבות, ואני חושב שזה קיבל המון המון במה בחודשים האחרונים, התנדבות של אנשים עבור מפונים, ובאמת שהחבר'ה הגיעו למלונות, חיכו להם שם, סתם פה אני פועל בירושלים, אז באמת בהקשר הירושלמי היה פה את החמ"ל הירושלמי והרבה מתנדבים שפשוט חיכו להם בכניסה למלון ועזרו להם, וגם בתור מילואימניק מאוד הרגשתי את זה, כל דבר שהיינו צריכים, אנשים התנדבו ותרמו והגיעו, וזה סיפור שהוא מאוד מאוד סופר. אני חושב שעד היום לא מספיק סופר הסיפור הזה, לא של המתנדבים מבחוץ שמגיעים ומסייעים לאנשים שהם כביכול במצב נזקק, אלא הסיפור של הפעילים, אנחנו קוראים לזה אנשים מתוך הקהילה, שבעצם לקחים אחריות על הקהילות שלהם, ובעצם מובילים אותם ומשקיעים מהזמן והמשאבים שלהם והיכולות שלהם עבור האנשים סביבם. ושאני הגעתי למלונות לפני חצי שנה, זה ממש הפעים אותי. פגשתי אנשים שאמרו לי, תשמע, אנחנו הגענו לפה למלון מסדרות עם בגדי חג ופיג'מה, ותוך יום מצאנו את עצמנו מנהלים פה את החדרים, מארגנים ערבים, עוזרים לאנשים בכל מה שצריך. ובעצם מאוד הפעים אותי איך בן אדם שהרגע יצא מאיזשהו תופת כזאת מסדרות, או בן אדם שגר בצפון והיה צריך למצוא את עצמו בין לילה במקום אחר, בעיר אחרת שהוא לא מכיר, לא רק שהוא לא מתעסק באבל שלו, אני נראה לי במצב כזה הייתי פשוט נכנס למיטה, שם את השמיכה מעל הראש ורוצה ללכת לישון, אלא פועל ורואה את האנשים סביבו. יש חלק מהפעילים האלה שגם יש להם משפחה שנרצחה ב7 באוקטובר, וזה משהו שממש אפשר לראות אותו בכל הקהילות. זאת אומרת, אנחנו הרבה פעמים חושבים על הנהגה בתור משהו שאולי הוא מתפתח או לא מתפתח. בכל קהילה שהגעתי אליה היה את האנשים האלה שראו קצת יותר, ובתוך השבר ובתוך האסון לא ראו רק את עצמם ואת המשפחה ואת הכאב שלהם, אלא ראו גם את האנשים סביבם, וזה באמת האנשים שאני עובד איתם, וזה לא, זה נראה לי הסיפור של הרוח האנושית וגם הסיפור של ההתנדבות האנושית. ואני חושב שהאנשים האלה עוד לא מספיק קיבלו במה, הסיפור שלהם, כי אנחנו רגילים למין דפוס כזה קלאסי של התנדבות, שבו יש מישהו מסכן או משהו כזה ומגיע מישהו בחוץ לעזור לו, ואנחנו הרבה פחות חושבים על התנדבות שהיא באה מתוך הקהילה. אני יכול להגיד שהיום כל המגמה שלנו זה באמת כמה שפחות מתנדבים מבחוץ מתוך המלון, כמה שיותר למצות את המשאבים יש לנו בתוך הקהילה, בתוך המלונות, מתוך תפיסה גם של טראומה, שבעצם טראומה, מה שמכונן אותה זה חוסר אונים, חוסר שליטה על הסיטואציה, וגם משבר ביחסים האנושיים, חוסר אמון, משבר, כל מה שחשבתי על העולם, שהעולם הוא טוב ושאנשים יהיו שם בשבילי נהרס ונשבר, ודווקא פעילות והתנדבות זה בדיוק ההפך של זה. זה דבר ראשון מחזיר את השליטה לידיים של האנשים, אומר להם אתם אלה שיכולים לכונן, לשלוט ולהוביל את החיים שלכם כאן, וזה מאפשר להם גם ליצור חיבורים ולהיות ביחד, שבאמת אם הטראומה והאסון הכי גדול נוצר
באיזשהו נתק, חוסר אמון, רוע מאוד גדול, אז דווקא התרופה לזה זה יחסים בין אנושיים וסולידריות, ואנחנו ממש רואים את זה, יש חבר'ה אצלנו במלון שאומרים, אני כל היום פועל ועושה, כי אני יודע שברגע שאני אעצור, אני אתמוטט. כאילו שזה משהו שהוא מאוד מחזיק אותם. כמובן שגם לזה צריך להיות מאוד ערים, איך אנשים לא נשחקים, במיוחד שהתקופה הזאת גם מתארכת, אבל בגדול באמת לחשוב גם על המערכת הזאת שבה מי שמתנדב ומי שפועל עבור הקהילה שלו, הוא גם מאוד מאוד נרתע מזה, ואולי דווקא הוא האנשים שהכי פחות נמצאים בסיכון להתפתחות של הפרעת דחק פוסט-טראומטית, דווקא בגלל ההתנדבות הזאת, ואני חושב שזו מערכת שהם חושבים עליה בתור איזשהו מעגל קהילתי כזה שאנחנו נותנים ומקבלים ומובילים, ומייצרים איזשהו מודלינג לאחרים. זה לגמרי הסיפור אולי של הקהילות האלה היום. מעולה אריאל, אז בנקודה הזאת אנחנו עושים את זה, אחרי המידע מאוד תודה כדי על זה, בתור פתיחה, ואנחנו עוברים לשאלה הזאת טיפה יותר נינוח, וככה שדיברת, עניין אותי לשאול אותך, האם התופעה שאתה מדבר על התנדבות שבעצם מגיעים מבפנים ומחזיקים את התפנים ואת הקהילות שלהם, והם מצבים 80 חודשים תוך האירוע הכואב והמתמשך הזה, האם אתה מזהה שיש אצלם מגמת שחיקה ועייפות ותסכול, או שהם הצליחו לבסס איזשהו שאתה מרגיש שהם יכולים עוד לרוץ איתו קדימה? יש להם מספיק כוחות ואנרגיות, וגם דברים חומריים שאני מניח שצריך. כן, זו שאלה ממש טובה. בא להגיד שגם וגם, כאילו מצד אחד באמת אם בהתחלה זה היה מין כאוס מטורף כזה, המון המון בלגן, לא יודעים מי נגד מי, גם אנחנו מדברים על קהילות, בסוף אני עובד עם קהילות עירוניות, הן לא קהילות במובן הקלאסי של המילה שהם הגיעו לשם, רוב האנשים שהגיעו למלון לא הכירו אחד את השנייה, פתאום במלון אחד חבר'ה מסדרות, הם מהעדה הקווקזית, דוברים רק רוסית, וחבר'ה מבני המנשה שהגיעו לפני שנתיים בארץ מדברים קוקי, וחבר'ה מהגרעין התורני, וחבר'ה מהקהילה החרדית, וחבר'ה שכבר שנים בשדרות, ובתוך כל הדבר הזה שאנשים אמרו, בכלל לא ידעתי שיש אנשים כאלה בעיר שלי, צריך לייצר איזשהו יחדנס וקהילה, אז באמת השלב הזה הוא מאחורינו, כאילו יש איזושהי התייצבות והיכרות מאוד מעמיקה וחיבור בין האנשים והרבה פחות בלגן, ובאמת העבודה שלנו היא מאוד לייצר איזשהו שגרה, כמה שאפשר לקרוא לזה שגרה, איזו שגרת חירום כזאת, אבל זה סדר יום. מצד שני באמת החוסר ודאות מתגבר, כאילו מי שאמרה לי לפני שבועיים, היא אמרה, מי שמקריית שמונה אמרה, רק עכשיו אני מרגישה פליטה, פעם ראשונה. כי עוד איכשהו בהתחלה זה היה איזשהו סיפור של טוב, מלון וחוויה בירושלים, פתאום התחושה הזאת ששנה נגמרת, ושנה מתחילה, ואף אחד לא יודע מה יהיה, והחוסר ודאות הזאת, והתחושה שזה לא זמני נאות אותו, אלא משהו שהוא ארוך טווח, אז זה לגמרי מייצר שבר, יש המון המון שחיקה גם בהנהגה, שצריכה לשאת על עצמה רוב האנשים בהתנדבות, קהילה שלמה, ואנשים בעצמם חווים איזשהו שבר או משבר. אני חושב שהרבה מהאנשים נמצאים באיזשהו מצב של אפתיות כזאת כבר, זה גם משהו שמגן עלינו במקום לחכות ולהתאכזב, לחכות ולהתאכזב, אז משהו שבאמת קצת אפתיה. אני חושב שגם פסח, התחושה הזאת של חג ראשון, שהוא כזה מרכזי, שהוא לא עם המשפחה, ואנשים שמוצאים את עצמם בליל הסדר בלי שכל שנה פותחים שולחן ומארחים את כולם, בלי יכולת לארח את המשפחה ואת הקרובים שלהם, יחד עם יום הזיכרון שהיה מאוד, מאוד מציף, אז זה היה מין שבועיים כאלה מאוד מאוד קשים ואינטנסיביים, ואני חושב שזה, כאילו, יש איזו תנודתיות כזאת, מימים כזה שאומרים, טוב, ממשיכים ועושים, לימים כאלה שכל אחד רק רוצה להסתגר בשלו ובחדר שלו, זה מאוד מאפיין את התקופה, וגם אני חושב את העובדים, כאילו זה מאוד משפיע עליך, אתה גם, כאילו אתה מאוד מעורב בזה גם, ואתה גם מרגיש כמה את התנודתיות הזאת, ואת התקווה, ואת הרצון לייצר מול איזשהו פסיביות כזאת. אתה יכול לתת לנו אולי דוגמה להמחיש דווקא משהו חיובי שאתה מרגיש שהצלחת להוביל, כדי לסבר את האוזן? כן,
אז באמת, כאילו יש לנו מלא, מלא יוזמות, ובאמת אנשים שהם מהממים במלונות. אני, כאילו, כמו שאמרתי קודם, לא חושב שהייתי מצליח לתפקד בצורה כזאת. אני רוצה לציין את הנוער, שהרבה פעמים מתייחסים אליו בתור איזשהו חבר'ה כאלה שצריך לשעשע אותם, שלא ייפלו לסמים, לאלכוהול, שלא יטרידו אותם מינית. ובאמת אני בפרספקטיבה של עובד קהילתי מאוד הבנתי שיש פה גם כוח, לא יודע, אנחנו כבני נוער נדבנו, עשינו דברים, ויש פה איזושהי הזדמנות גם לעשות. אז באמת בחלק מהמלונות הקמנו איזושהי סיירת נוער כזאת, שבאמת בני נוער לוקחים אחריות על הזקנים הבודדים שנמצאים במלון, עושים כזה כל מיני מפגשים בין דוריים, מכינים כל מיני פעילויות כאלה. הכינו במלון כזה חידון קריית שמונה או חידון שלומי, שמספר את הסיפור של העיר, ובאמת מתמקדים בכל מיני אירועים שהמטרה שלהם זה לספר איזשהו נרטיב קהילתי חיובי של חוסן, שהיה קשה, היה אתגרים, אבל כקהילה הצלחנו לצלוח אותם. יש לנו חבר'ה במלון שנגיד היו שני חבר'ה שאחד היה בוחן רכב ואחד מוסכניק, הם הקימו פה קורס עקרת רכבך לקהילה, זה הקורס הכי כזה פופולרי במלון. עכשיו גם יש מבחני אמצע ובסוף מקבלים תעודה, וזה ממש הזדמנויות, סליחה, לאנשים להביא בעצם מהידע שלהם. יש לנו בחור במלון שהוא היה חזן בבית כנסת, והוא פתח פה מין חוג פיוטים כזה, ויוצאנו חוברות ביחד עם הפיוטים שהם היו שרים בבית, ועושים פה ערבים של פיוטים. יש מישהי שהיא גם לפני הפינוי הייתה אחראית על טיולים, כזה קבוצת טיולים, והיא מוציאה פה פעמיים בשבוע טיולים וסיורים, וכבר מכירים את ירושלים, נראה לי לפחות כמו ירושלים בממוצע, וכבר נוסעים לטיולים ביחד. ובאמת המון יוזמות שהמטרה שלהם לתת לפעילים, למתנדבים הקהילתיים האלה, גם הזדמנות להביא את עצמם לידי ביטוי, וגם בעצם לתרום לכל הקהילה בדברים שהם אוהבים ומתחברים אליהם. כן, אז אם אני מבין, יש פה באמת ניסיון גם לתת לכל אחד איזושהי אחיזות במשהו שהוא הכיר מהעולם הישן והמוכר, וזה נשמע לי משהו שמאוד מאפיין קהילות פליטים ומהגרים באופן כללי. אני רוצה לשאול אותך עכשיו שאלה אחרת. אני חושב בצומת מאוד מעניינת. אתה מצד אחד רואה את המצב האמיתי בשטח של הקהילות, ומצד שני אתה כן נתפס כאיזושהי דמות ממסדית בסוף מטעם יותר למעלה, גורם רווחה, ומעניין אותי בתפר הזה איך אתה רואה את המצב מבחינת אחריות של מדינה ביחס למצב סיטואציה באמת מטורפת שפוקדת אותנו. איפה אתה רואה את המדינה בתוך, ואיפה אתה עדיין רואה שיש תחומים שהם לגמרי נעלמים מהעין הציבורית. כן, אז זהו, זו הזדמנות להגיד באמת שאני עובד במסגרת פרויקט של קרן שחף במשרד הרווחה, של עבודה קהילתית במלונות. אני חושב שבירושלים היה תהליך מאוד מעניין בהקשר הזה, שבאמת השבועות הראשונים שהם היו מאוד מאוד כאוטיים, ושהמדינה באמת לא ידעה להגיב ולתת מענים כמו שצריך, והיו המון מתנדבים ירושלמים שבאו ולקחו אחריות והובילו, ואחרי השבועות האלה שבאמת המדינה והעירייה נכנסה לתמונה ואמרה, אוקיי, אנחנו רוצים להביא אנשים בשכר שיעשו את זה, אז במקום להביא אנשים מבחוץ או לאתר מחדש, הם בעצם ידעו בעצם לממש את המשאב היקר הזה של מתנדבים, של אנשים, ובעצם הציעו למתנדבים במלונות לבוא לעבוד מטעם העירייה ולקבל שכר על העבודה שלהם. וזה אנשים שבעצם הרבה מהם מה-7 באוקטובר עד היום במלונות האלה, בהתחלה כמתנדבים, אחרי זה כעובדים. אני חושב שזה ממש פעולה טובה וחשובה של עיריית ירושלים, שכמו שאולי הייתי רוצה לראות את הקשר בין מתנדבים, מגזר שלישי לבין המדינה, שבעצם למדינה בגלל המערכות הגדולות שלה והסרבול שלה קשה להגיב, ותמיד יהיה יתרון למגזר השלישי ולאזרחים ולמתנדבים בזריזות, בחיבור למעיינים, בחיבור לשטח. אבל בסופו של דבר, בטווח הארוך, אף אחד לא יכול להחזיק, אף אחד ברמה הפרטית לא יכול להחזיק בלי גם משכורת ובלי משאבים. זה משהו שיכול להחזיק לזמן מאוד מאוד מוגבל, וזה שגם המדינה נכנסה לתמונה, וגם בעצם ידעה לקחת את המתנדבים, את המשאב שכבר היה ולתגמל אותו, זה ממש עבר באופן שהוא
שהוא חלק וטוב. אני כן חווה היום ירידה בשבועות האחרונים, זאת אומרת, ברמה של הנכונות להתגמש, של המערכת, של הממסד. אנחנו עכשיו לקראת רישום לשנה הבאה של התלמידים, הבנה שהם יישארו פה בירושלים. אם שנה שעברה בתי ספר וזה היו מאוד מאוד גמישים, ותתבוא ותתקבל ונבוא לקראתך, עכשיו יש משהו שהוא הרבה יותר פורמלי וקשה, ואם היום אני צריך כל מיני משאבים, אז יותר קשה לי, כאילו התחושה שאנשים והחברה הישראלית המשיכה הלאה באיזשהו מקום, ושזה כבר לא בכל אחד מחפש איפה לתרום ואיפה לתת, וגם המערכות של המדינה באיזשהו מקום כזה. אז כן, אני מרגיש בשבועות האחרונים שאני יותר צריך לרדוף ולחפש מענים, אבל בגדול מה שקורה במלונות, אני חושב שכן המדינה לגמרי והרשויות המקומיות כן נכנסו לתמונה ונותנים מענה. באמת יש הרבה שאלות סביב הקיץ, סביב הרישום לשנה הבאה, איך הוא ייראה ומה המענים שהם יתנו לטווח רחוק. ואני גם אותי כרגע מעסיק גם איך אנחנו בכל העבודה הקהילתית הזאת גם חושבים על היום שאחרי. זאת אומרת, אם אני חושב על אוכלוסייה עירונית שבה הרבה מהאנשים לא הכירו אחד את השני, פתאום נוצרו פה רשתות של היכרות טורפות, שמים 400-800 איש במלון, שנוצרת בהם היכרות ומפגשים ודברים, ובכל מלון התפתחת מנהיגות כזאת קהילתית, אז גם היכולת אחרי זה לממש את המשאב הזה שחוזרים הביתה, לאתר את המנהיגים, לרשת אותם, לעשות איזשהו רשת של מנהיגים קהילתיים, להשתמש בחיבורים האלה שנוצרו בתוך המלונות, כדי אחרי זה לעזור ליום שאחרי ולהיות מחוברים לשטח ולהיות מחוברים לאנשים. אז זה משהו שאותי כעובד קהילתי מאוד מעסיק, גם איך אנחנו ממצים את המשאב הזה גם ליום שאחרי ולא רק בסיטואציה הנוכחית. באמת שזה מעודד ואפילו מנחם קצת לשמוע גם את הציון היחסית טוב שאתה נותן לתפקוד של המדינה, וגם שיש לך התעסקות ביום שאחרי, שבאמת מקווים ומתפללים שהוא יגיע מהר, אבל טוב שבאמת יש גם את המחשבה הזאת שעדיין מחזיקים אותה, ואנחנו ככה כבר נסחפים לקראת אמצע סוף השיחה, ואני חושב אולי באמת טוב וראוי להעמיק יותר ויותר בסיפור של המפונים, אבל גם אולי בנקודה הזאת תציג את עצמך קצת, ובקצרה ומעניין לשמוע איך הגעת להתעסק בדברים שאתה מתעסק איתם בשנים האחרונות, דברים הקהילתיים והחברתיים. כן, אז באמת אני נראה לי, ידעתי שאני למד עבודה סוציאלית לפני שידעתי בכלל מה זה אומר להיות עובד סוציאלי. אני גדלתי בירושלים, פה בשכונת רמות, ואני חושב שגם בירושלים יש משהו שהוא יחסית הרבה חברה אזרחית, אנחנו רואים שיש פה מספר הרבה יותר גבוה של עמותות וחברה אזרחית יותר מכל עיר אחרת, וגם המפגש בין אוכלוסיות ותושבים מייצרים פה לא מעט מאבקים, וגם קבוצות אזרחיות שפועלות להגשים כל מיני ערכים שהן מאמינות בהם. אז באמת בתור מישהו שגדל בירושלים, מגיל מאוד צעיר נחשפתי גם לפערים בין שכונות, כאילו השכונה שגדלתי ברמות, או הייתה שכונה כזאת בורגנית, צעירה, ומצאתי את עצמי מגיע לכל מיני שכונות כמו קטמונים, או גבעת המטוס, שכונות כאלה שהם היו עדיין בהרבה מובנים, טוב גבעת המטוס זה קצת סיפור אחר, אבל החצר האחורית של ירושלים, וזה מגיל מאוד צעיר עורר אצלי שאלות על שוויון וצדק, ולמה השכונה הזאת נראית ככה והשכונה הזאת נראית אחרת. ולדוגמה בגבעת המטוס באמת בגיל מאוד צעיר הגעתי לשם קבוצה של חברים, ומצאנו את עצמנו דופקים פשוט דלת דלת, זה אתר קרוונים כזה, ומזמינים אנשים לפעילות לפורים, אחרי זה גם נשארנו שם כמה שנים, והפעלנו שם כל שבוע מעונות לילדים, ואני חושב שכאילו סתם אם מדברים על התנדבות ומתנדבים, אני חושב שהחוויה הזאת בגיל מאוד צעיר, שאני יכול, לא יודע, בגיל 15-16, יחד עם אנשים שמאמינים או רואים איזשהו חזון משותף, לעבוד יחד ולהגשים אותו ולעשות איזשהו שינוי, זו אולי החוויה הכי מכוננת שהייתה לי בחיים, ומאוד הביא אותי לאיפה שאני היום, ואני חושב שבאמת החוויה הזאת של להתנדב, מי שבאמת חווה את החוויה הזאת של להיות חלק ממקום שהוא מאמין בו, ולייצר חברויות משמעותיות עם אנשים סביב הדבר הזה, זה משהו שמאוד מאוד מאוד מעצב את האני מאמין ואת התפיסה שלך, אז ככה שאני גם מאוד, מאוד מאמין בזה, גם ככלי חינוכי, זהותי, חברתי. בשנים האחרונות אני מוביל ארגון שהוא נקרא מעגלי צדק,
שזה ארגון שהוא בעצם מקדם צדק חברתי מזווית יהודית. הוא היה בתור נער, הארגון הזה היה פעיל, כשאני הייתי נער הארגון הזה היה פעיל, דרור גם אתה היית שם, הגעת לעבוד בכנסת, הובלת שם דברים, אנחנו לא מכירים משם כי באמת אתה איזה כמה שנים מעליי, אבל כן, איזה עשור או משהו כזה, אבל בסוף הרעיון הזה שהזהות היהודית או הדתית שלי קשורה לרצון גם לקיים פה חברה שהיא סולידרית יותר ושיש בה יותר ערבות הדדית וצדק חברתי, אז מאוד הרגיש לי שהוא חסר. באמת בשיתוף חברים הקמנו אותו מחדש לפני בערך 5 שנים את הארגון הזה, שזה גם ארגון שהוא מבוסס כמעט אך ורק על מתנדבים, אני מתנדב שם כבר 5 שנים בעצם, ושבעצם אנחנו גם מקדמים, גם יש לנו תוכן, אבל גם מקדמים כל מיני סוגיות חברתיות, שאחת מהן זה באמת תאונות עבודה באתרי בנייה ומוות של עובדים, אנחנו מתעסקים בנגישות. זהו, דרור, שם די הכרנו בעצם, בפעולות האלה, הנה, ועוד משהו שאולי יצא מהתנדבות, ההיכרות איתך דרור, פעולה משותפת עם קולנר ירושלים. לגמרי, אנחנו מעודדים את כל הצופים שלנו להתנדב ולהגיע למקומות נפלאים, אבל בנקודה הזאת אני רוצה לשאול, נגעת בזה קצת, בהיבט היהודי של המניע שלך, כמה אתה מרגיש שזה משהו שהסביבה שלך היא תומכת ורואה את זה בצורה טבעית, וכמה זה מייצר את החיים שלך, בסביבה שלך, דווקא קונפליקט? כן, אז אני חושב שאני גדלתי בסביבה, בחברה שבאמת מאוד, נקרא לזה סוציאל דמוקרטית, גם בלי המילים הגבוהות, אבל מאוד מאוד מאמינים בחברה, ברווחה, כאילו גם אבא שלי עובד סוציאלי, אני דור שני למקצוע, אמא שלי מורת חינוך מיוחד, ובאמת רוב הסביבה שלי והאחים שלי זה גם מה שהם עושים. אני כן, אז זה מין משהו שהוא מאוד טבעי, מאוד, מאוד ברור כזה. אני כן אגיד שבשנים האחרונות אני מרגיש שהחברה שאני חי בציונות הדתית בהקשרים נקרא לזה הכלכליים חברתיים, הולכת למקומות מאוד אחרים, כזה אידיאולוג, כאילו אפשר לראות את זה גם בכנסת ובמצעים של המפלגות. אם פעם המפד"ל הייתה מפלגה כזאת מאוד סוציאל דמוקרטית, היום באמת הרבה מהמפלגות הציונות הדתיות מקדמות סדר יום אחר, וגם באידיאולוגיות ובכתיבה, אז דווקא אני מרגיש שאני מביא משהו שהוא מאוד שורשי, שהוא מאוד שלי, שהוא מאוד גדלתי, והתורה שגדלתי עליה ושחינכו אותי עליה, אבל כשאני מסתכל היום מסביב על החברה שאני חי בה, אז כן, אני מרגיש איזשהו פער, במיוחד באמת, כאילו, בפעילות שאולי קשורה יותר לפעילות שחורגת מהקולקטיב, רק הקולקטיב היהודי, ומנסה גם לייצר חיבורים עם קבוצות אחרות. עכשיו אני אגיד, לתת איזושהי דוגמה בעצם. אז פעילות כן, שהיא לא לגמרי. לגמרי בקונסנזוס המיינסטרים של הציונות הדתית שאתה חי ופועל מתוכה? אז גם נגיד, באמת סביב הפועלי בניין, אז הרבה שואלים אותי, אוקיי, מה נתפסת לנושא הזה? שאתה אומר להם, שמע, כל 5 ימים נהרג מישהו, זה נושא כזה מאוד בוער, אז הרבה פעמים אני כאילו מקבל מין דבר כזה, אוקיי, אבל זה לא באמת שלנו, זה לא כל מיני צורות שבהם אומרים את זה. ואני חושב גם באמת הפעילות, אולי זה דרור זה הזמן באמת לדבר על קולנר ירושלים, על דברים שאנחנו עושים שם ביחד. דרור, אז תגיד כמה מילים על קולנר ואני אמשיך אותך. דיברת על זה בפרק הקודם. כן, קולנר כבר היה בפרק הקודם, אבל לטובות המעטים שלו שמעתי בפרק הקודם, נגיד שקולנר זאת עמותה שקמנו לפני 10 שנים בערך, חברים ערבים ויהודים שמנסים להתעסק בחיבור הערבי-יהודי בירושלים, בכל מיני פלטפורמות, וגילוי נאות, אריאל, אני מאוד שמח שבחודשים האחרונים גם פועל באופן רשמי דרכנו, הוא ביחד עם קאמל גייסו והקימו קבוצת פעילים צעירים בגילאי 20 עד 35, והרעיון שם והייחודיות מבחינתנו זה שפעם ראשונה יש לנו קבוצות של חבר'ה צעירים שמנסה לפעול בתוך הסיטואציה המאוד מורכבת שפוקדת אותנו בירושלים בכיוונים שמתאימים לה, ואריאל הוא המנחה והמוביל של הפרויקט הזה. זה
אולי תשתף אותנו קצת בדברים שקורים בתוך החדרים, שגם אני לא בהכרח חשוף אליהם, וגם אם יש לך איזשהו כיוון לעתיד הקרוב, שאתה חושב שהקבוצה הזאת יכולה להביא איזשהו קול חדש בעיר. כן, אז באמת הרעיון הזה של הקבוצה, אנחנו קוראים לזה הג'מה של קולנה ירושלים, שזה באמת משהו יותר צעיר כזה. כאילו התחלנו לחלום את זה שאני בכלל הייתי בשירות מילואים, וכזה הייתי תותחן בצפון, וכמה פעם בכמה שבועות חוזר הביתה, וכזה היינו יושבים ביחד, ובאמת חושבים, אוקיי, כאילו מה אפשר לעשות בסיטואציה הזאת? ושם באמת נולד כזה הרעיון של אוקיי, אולי באמת מול תקופה כזאת שיש בה הרבה פירוד ופחד וחשש ואלימות, איך אנחנו כן מצליחים לייצר את החיבורים האלה. ובאמת הרעיון היה לייצר קבוצה של צעירים שנפגשת, ובאמת אולי בניגוד לקבוצות דיאלוג או שיח שהמטרה שלהם זה המפגש, אז גם כמובן שיש פה מפגש, אבל זו קבוצה שבאמת המטרה שלה זה עשייה משותפת. זה גם חוזר גם לחוויה שלי, אני מאוד מאוד מאמין, כאילו מה שעיצב אותי, שאתה עושה משהו עם מישהו, שאתה עושה דברים עם אנשים, אז זה מאוד מאוד מחבר באופן ששיחה או מפגש או זה בחיים לא יכולים לעשות. ובאמת הרצון שלנו זה במקום עכשיו, לא יודע, לשבת ולפתור את כל הבעיות של ירושלים, המזרח התיכון, זה לאפשר לצעירים להגיד, אוקיי, יש נקודה שבהם אתם חולמים על עיר אחרת, לא יודע, אתם חולמים שהאווירה בקמפוס תהיה אחרת, יש לכם כביש ליד הבית שלכם שהייתם רוצים שהוא יהיה צודק יותר, כי הוא לא באמת מושקע בגלל המיקום שלו במזרח ירושלים, יש לכם איזשהו אירוע, אנשים שהייתם רוצים להפגיש ביניהם, סוגיה שאתם רוצים, בואו תחלמו על זה ביחד. זאת אומרת, במקום עכשיו לייצר פתרונות גדולים וחזונות גדולים, אלא לקחת איזשהו סוגיה קטנה, משהו שהוא בוער לי, שנוגע באיך שאני חולם או חושב את ירושלים, ולשנות אותו. אז אנחנו ממש באמצע המפגשים עכשיו, זו תוכנית אנחנו קצת מתייחסים אליה כמו חממה כזאת, כי זה פעם ראשונה שאנחנו עושים את זה בקולנה, וזה אנחנו מאוד לומדים, אבל אני יכול להגיד שמאוד הופתענו מהרשמה, כאילו לא ידענו כמה אנשים ירשמו, במיוחד בתקופה כזאת של מלחמה, ובאמת כיוונו לחבר'ה שהם גם אולי יותר סטודנטים, ונרשמו חבר'ה שהם גם הרבה מהם אחרי שלב של לימודים, חבר'ה רציניים שעושים דברים, ובאמת הייתה הרבה הרשמה ברמה שלא יכולנו לקבל את כולם, ואני חושב שזה גם מספר את הסיפור של ירושלים, ואולי בכלל את החברה שלנו, שיחד עם חשד ופחד ואלימות וזה, תמיד יש גם את האנשים שהם סקרנים להכיר, וגם סקרנים וגם רוצים לייצר מפגשים אחרים, ואולי לשמוע את המציאות בצד השני של העיר, או של האזור, או של המרחב שאנחנו חיים בו, באופן בלתי אמצעי ולא מתווך. ואני חושב שזה אולי התקווה, כאילו הסקרנות הזאת והעניין הזה שהוא מחרסם אולי בכל מיני אידיאולוגיות גדולות, צריך לייצר משהו אחר. ואני חושב סתם, אם אנחנו באמת לקראת סיום ועל מתנדבים, אני חושב שאיך שלי קל לגייס מתנדבים גם לפרויקט הזה וגם לדברים אחרים, זה לחבר אותם לאיזשהו, אולי דיברתי על קטן, על פעולות קטנות, אבל אני חושב שגם קל לחבר אנשים שאתה מציע להם להצטרף לאיזשהו חזון שהוא גדול. אם זה באמת בהקשר של מעגלי צדק, שאנחנו אומרים בואו נספר מחדש את הסיפור של היהדות שלנו, של הזהות שלנו, אם זה באמת בסיפור של קולנה ירושלים, שהזמנו אנשים לחלום את העיר שלהם, ולחשוב על עיר אחרת ולהגשים את זה. אז אני חושב שזה כל הזמן מין איזושהי תנועה כזאת בין חלומות גדולים, בסוף להצליח לקנקרט את זה למעשים יומיומיים כאלה. מדהים להיות בקרקע, אבל עם הראש גבוה בשמיים. רציתי לשאול אותך לסיום, מאיפה אתה מוצא את הכוחות האלה כל בוקר, אבל אני חושב שאולי ענית עכשיו לזה, כלומר זה נשמע שזה משהו שבאמת ממלא את עצמו ונותן לך כל פעם את הדרייב לצאת ולעשות דברים טובים. אז יש לך איזשהו ממש טיפ כמה שניות? אז לא, אז אני אומר, כאילו בסוף מה שנותן את הכוח בבוקר זה באמת, ואנשים לא מספיק מבינים את זה תמיד, זה שיהיה כיף, שיהיה אווירה טובה. בסוף פעילות חברתית, התנדבות, נוצרת מתוך חברות, מתוך הכירות, וזה גם מה שנותן את הכוח להמשיך. וזהו, אני חושב שבקולנה כיף, דרור, נראה לי אתה בדרך כלל עושה שיהיה כיף, אז אולי זה הסוד של הקסם.
משתדלים שיהיה כיף. תודה רבה אריאל, ירבו כמותך בירושלים ובישראל. כן, תודה תודה רבה דרור על לכולכם. ההזמנה.